יש עוד עניין מיוחד בחג השבועות, אבל לא כולם עושים את זה בצורה שהגאון למד את זה מספר מסכת סופרים, שצריך לקרוא את מגילת רות עם ברכה, עושים על לקרוא מגילה, והשהחיינו, לא כולם עושים את זה. אלה שאומרים תיקון ליל שבועות קוראים את זה בתוך התיקון, אבל לא מתוך מגילת קלף, אבל הגאון מבינה גורס וככה נוהגים קהילות האשכנז בארץ ישראל, לקרוא מתוך מגילת קלף את מגילת רות עם ברכה. למה צריכים לקרוא את זה בחג השבועות? מה העניין? נכון שהנקודה המרכזית, מדוע קוראים את זה, זה לכאורה בגלל שהמילים האחרונות של המגילה, ישי הוליד את דוד. דוד נולד בשבועות, ולכן אנחנו קוראים את המגילה בחג השבועות, וגם כן הסברנו כבר מדוע מקשטים בענפים, לומר המשיח הוא נקרא צמח מזרעו של דוד, ובזכות התורה ניגאל לעתיד לבוא, ולכן אנחנו גם מקשטים בעצים את הבתים ואת בית הכנסת. אבל יש כמה דברים אחרים שלמד אותנו, אני אקרא את הלשון של הירושלמי. אהבת ערכה כמוך זה כלל גדול בתורה, זה הרב עקיבא. זאת אומרת, חסד זה כלול גם כן ואהבת ערכה כמוך. ולכן אומר המדרש רות, מגילה זו אין בה לא תומה ולא טהרה, לא איסור ולא יתר, אלא ללמדך מתן שכרם של גובלי חסדים. אין בה לא טומאה ולא טהרה. אלא מה? אין פה לכאורה הלכות. מעט הלכות יש כאן, הלכות גירות. למד אותה שכרם של גובלי חסדים. המתרים אומרים במסכת סוטה בדף י' תורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. תחילתה גמילות חסדים שכתוב ויעש השם אלוקים לאדם ולשתו קוטנו טוב ביד ושם. סופה גמילות חסדים ויגבור אותו בגיא, משה רבנו. זאת אומרת, לימוד תורה צריך להיות מתוך שותפות עם הכלל. אדם לבדו לא יכול לקבל את התורה בכולה, הוא לא יכול לקיים את התורה. אבל יותר מכך, אדם צריך להיות חשיבותו של מילות חסדים, זה, יש בזה יותר מזה. אדם שמכיר את ערך זולתו, הוא ראוי לקבל את התורה, כי התורה היא לא רק לאדם עצמו, אלא לכל העולם כולו. אז מי שבעל חסד יכול לקבל את התורה, כי הוא צריך לתת את התורה לאחרים גם. לכן אני חושב שזה מגילת רות, כיוון שזה מלמד אותנו על מידת החסד השלמה כאן, מה שהיה, אז זה נושא שיכול להסביר לנו גם את החשיבות ללמד אותנו איך לזכות לקבל את התורה, להיות איש חסד. בספר חוכמה ומוסר, חלק א' סימן ב', הוא כתב, אני אביא ציטוט מדבריו, זה הרבה פעמים אשר דיברנו במעלת נושא בעול עם חברו, וכי לא לחינם מאחד מממחי דברים שהתורה נקנית בהם, כי תכונתה בנויה על כוחות הנפש עם כוח השכל דווקא גם יחד. מסביר למה התורה נקנית, אחד מהדברים זה נושא בעול, כי זה צריך גם כוחות הנפש וגם השכל ביחד. לא יועילה מה שיהיה אדם רחמן בטבע, אלא אבל צריך לזה השתמשות השכל להתבונן בעצמו, להעתיק כואב זולתו, ועיקר, לרד אל הפרטים לתכונתם, ולכן היא הקדמה לתורה. כי התורה היא כלי למעלות, לרמח איברים וששגידים כידוע. ולכן הדבר, לכן זה ההסבר למה הקדוש ברוך הוא ירבה להם תורה ומצוות, כי הם כולם תרייג לתרייג איברים, ואז הם כלי למעלות, ובפרט מה שנודע לזולתו, בין לגופו, בין לנפשו, ולכן דיברנו כמה פעמים שראשית הופעתו של משה רבינו עליו השלום הייתה והיה בסבלותם, או כפירוש רשי שם, היינו. רשי אומר שמה, נתן עיניו וליבו להיות מצר בצרתם, כי היה מוכן להיות שליח להיטיב עם ישראל בגופם ולעבוד את האלוקים בהר הזה.
הוא הר סיני, לכן הופיע התורה, הודיע התורה כי הוא האיש הראוי להיות שליח לישראל, כי יש לו מידה זו שנושא בעול עם חברו, המורה על מעלת גופו ונפשו. זאת אומרת, לומד התורה, כמו שאומר החתם סופר, עיקר לימוד תורה לשמה זה ללמוד על מנת ללמד, להיות רב אחראי על ציבור, לא בגלל לקבל כבוד, לא לקבל פרנסה, אלא להקריב את עצמו למען הזולת. והנה אומר סבא מקלם, לעבור למעלת נושא בעול עם חברו אי אפשר רק אחרי שיתרגל הרבה באהבת חברים, במעשה ובמחשבה. והנה, אי אפשר לאהבת חברו כנפשו. איך אדם יכול להגיע למצב שאוהב את הזולת כנפשו? רק אחר שיסיר בדילי הגשם ממנה ותהיה זכה בלי תערוב את הפוריות החומר, ואז שווים חלקי הנפש לאחדות בידו, כי ברוכניות אין הפרש ובירות ולהפוך. בחומר אין אחדות אמיתית, כמו שכתוב, את אהבה יבקש נפרד. החומר מורכב, ולכן את אהבה יבקש נפרד. אם אדם מתאחד עם אחרים, זה פירוש הדבר שהאדם הזה, הוא יתגבר על תאוותיו, מזכך את עצמו. ולכן ההידבקות האדם החומרי בתורה רוחנית לא תיתכן רק לאדם רוחני, וזוהי הכשרת הנפש באמת. על כן, יפה, אומר הסבא מכן, מה נבנים בדברי חז"ל, ואהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה, כי אדם הרוחני בנפש יפה מדבק את נפשו בתורה לעבר ולשמחה במחשבה ומעשה. ואכן רות, כשנעמי אומרת לה לרדת לגורן, לבקש מבועז שיתחתן איתה, זה דבר נדיר מאוד שאדם יסכים לבזות את עצמו, היה סכנה גדולה מאוד. בועז היה גדול הדור, ולמעשה שלא צנוע, שדוד המלך היה קם בחצות הלילה, ומודה לקדוש ברוך הוא באופן מיוחד שנתן בליבו של בועז לקרב אותה ולא לגרש אותה. כי המעשה שעשתה היה מעשה שבאופן נורמלי אדם צריך היה לבוא לידי כעס והקפידה ולגרש אותה. אומר דוד המלך תמיד הקדוש ברוך הוא בחצות הלילה, את אותו חצות הלילה שסקנתי הייתה בגורן ונתת בליבו של בועז לקרב אותה, יש עוד היה מיוחדת לך, חצות לילה קום להודות לך. והיא, לכן כתוב, כל אשר תאמרי אליי, המילה אליי היא נקראת ולא כתובה, כי זה לא אליי, היא כאילו לא קיימת. שהסכימה לעשות מה שנעמי ביקשה ממנה לעשות כדי לגאול את נשמת בנה, הלכה לעשות את מה שעשתה, אין שם מילה אליי, כי היא כאילו לא קיימת. להפקיר את עצמה במידה כזאת למען אחרים, אמר לה גם בועז, כי ידע כל עמי כי יש את חיילת, כי ידע מה שעשיתי עם חסדך עם המתים והחיים. עוד דבר, זה דבר ראשון, חסד. בית ייסורים, אומר ילקוט שמעוני, ומה העניין רות אצל עצרת, למה שנקראת בעצרת בזמן מתן תורה, ללמדך שלא ניתנה התורה אלא על ידי ייסורים ועוני. רות הייתה בת מלכים, הגיע לשפל, שחזל אומרים, ותלכנה בדרך, הלכו יחפות, והנעליים לא היה להם, לא נשאר להם כלום. אומרים חזל, תניה רב שמעון בר יוחאי אומר, שלוש מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנם אלא לייסורים. אלו הם, תורה מניין שנאמר, אשרי הגבר שתעשינו כמה תורתך תלמדנו. היא הייתה אלמנה, הפסידה את בעלה, הפסידה את רכושה, באה כגיורת שאין לה כלום, הולכת ללקט מהמתנות עניים וחלת סוערים, סוערים ומחל בימה, זה מה שהיה להם לאכול. ולכן אמרו חז"ל, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. ולגמרי, להפקיר את עצמו, אז הוא זוכה לתורה. בספר לקט יושר, תלמיד של בעל תרומת הדשן, כותב כך. מעשה בתלמיד, שעשה לו שהוא היה עשיר, והיה לו אפשרות לעשות, עשה לו שולחן מסתובב, אז היה לו ספרייה צמודה, אבל עשה לו שולחן כזה שהוא מסתובב, שלא יצטרך לקום לחפש את הספרים, אלא יכול עם הרגל לדחוף את השולחן, ואז השולחן מתגלגל, והספרים, כל אחד מגיע, כשהוא דוחף אותו ברגל, אז מגיע אליו. עשה לו שולחן מסתובב כדי שהוא יוכל להשיג כל ספר הדרוש לו מבלי לקום. דעתו שבעל תרומת הדשן לא הייתה נוחה מכך. למה?
כי חסר כאן עמל התורה, נוחות זה לא הדרך. אמר רבא, כולות גופי דרופת קנינו, כל הגופים הם נועדו לעמל. טוב למי שזוכה שעמלו סבלו ועמלו בשביל התורה. דרופרטקי אומר שזה הטריכויות, כל הגופים נבראו לעמל, טוב שמיהיה עמלו תוכה בתורה. זאת אומרת, גם זה באנו ללמוד למה זכתה רות להיות גיורת, שדיות אמא של מלכות, אמו של מלך המשיח שהתגלגל מדרכה, בגלל שהייתה מוכנה לסבול בשביל הגירות שלה. עוד דבר, אנחנו לומדים מה זה קבלה. קבלת תורה, לשון, לא הסכמה לתורה, לא רצון לתורה, לא שאיפה לתורה, אלא קבלה. מה זה קבלה? יש לי את זה כבר, זה כל כך נחושה ההחלטה, שזה כבר כאילו קיים בפועל. אף עוד פי שזה רק במחשבה ובלב, אבל זה כבר כאילו קיים בפועל. ואנחנו לומדים מרות, רנומי, דיני גירות. הגר צריך לקבל עליו את עול המצוות כולם, כשם שרות קיבלה עליה כל המצוות. ואף, היא אמרה, באשר תמות ימות ושם מקבר. ובקבלה שלה אנחנו רואים שכבר, כשהיא דיברה עם נעמי, היא קיבלה את הקבלה בהחלטיות כל כך. למה? והתרק היא מתאמצת, אז היא הפסיקה לדבר, לשכנע אותה, להפסיק, לרצות להיות איתה שותפת, להתגייר. והתרק היא מתאמצת. אומר הגרא, מה זה בתר כי מתאמצת? הוא מביא את זה, את מה שהגמרא מספרת לנו במציע על ריש לקיש. ריש לקיש היה לו תקופה שהיה ראש הליסטים. פעם אחת, ראה את רבי יוחנן מתרחץ בירדן וקפץ אחריו למים. רבי יוחנן שכנע אותו שילמד תורה, אמר לו כוחה חלכה לאורייתא, לימד אותו ושכנע אותו. ואמר לו רבי יוחנן, אם תקבל עליך ללמוד תורה, גם אתן לך את אחותי לאישה. הסכים ריש לקיש, קיבל עליו ללמוד תורה. הוא היה רגיל לקפוץ לירדן וגם לקפוץ חזרה לחוף, רשאי לקפוץ חזרה לחוף כל היום סוגל. למה? זאת הגמרא, משום שתורה מתשת כוחו של אדם. עוד לא למד. אלא רואים מכאן, שאם הוא מקבל קבלה אמיתית, זה כבר נחשב כאילו יש לו אותה, ולכן הוא כבר נחלש כאילו למד. כך יראה גם עירות. בתחילה הלכה ללא התאמצות, אבל אחרי שקיבלה על עצמה להיות גיורת, קיבלה על עצמה עול תורה, מיד תשש כוחה, ואז ותראה כי מתאמצת היא ללכת. אז ותרדה לדבר אליה. כי רות באמת קיבלה עליה, זה היה ניכר מיד שכבר היה לה קושי בהליכה, ותרדה לדבר עליה. מעניין כאן שקבלת המצוות בית הגירות למדנו מגיורת ולא מגר. אולי יש כאן רמז, הרי כתוב שבמעמד הר סיני, לפני שקיבלנו את התורה, היה צריך לשכנע אותנו לקבל את התורה. כה תגיד לבית יעקב, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. אומרים חז"ל, כה תאמר לבית יעקב אל אנשים, תגיד לבני ישראל אנשים. התורה הקדימה אנשים לאנשים. למה? אחד הסיבות שנשים מזדרזות במצוות יותר מאנשים, וגם חטא העגל לא היו שותפות, וגם בארון המרגלים נשים חיברו את ארץ ישראל. האישה היא יותר תכונתה להיות מקבל, אז פה אולי זה מרמז לנו שגם תחילה קבלת התורה בעם ישראל היה דרך הנשים. גם הגיורת הראשונה שמפורסמת בגיורתה, אומנם יש לנו קודם יתרו, הלך לגייר, הוא התגייר וגייר את משפחתו, אבל דיני גירות מפורשים, רק פה, זו פעם ראשונה שיש לנו כאן פירוט של דיני גירות. זאת אומרת, היא הגיורת הראשונה שמלמדת אותנו את להתגייר, כאילו האישה, כמו שבמעמד הר סיני, האישה הייתה צריכה להיות הראשונה, שהיא מקבלת יותר, היא מזרזת ומצאת יותר, אולי גם הלכות גירות למדנו דווקא דרכה. עכשיו ככה, רות קיבלה באמת, לכן זכתה להיות אמו של המשיח. אורפה, בהתחלה היא גם כן הלכה והיא עשתה דבר גדול, הולכת ללוות את חמותה בעניות כמו כמוה של רות, אבל הפסיקה באמצע. בהתחלה היא אמרה איתך נשוב לעמך, אבל היא הפסיקה את הקבלה, שבה לעמה ולאלוהיה, ואף מדרגתה הרוחנית ירדה עוד באותו לילה.
התנהגותה המוסרית נתרדדה לשפל ויצאה מן הגליית הפלישתי. זאת אומרת, זה גם מלמד אותנו, קבלה צריכה להיות קבלה אמיתית, ניצחת, ואם חלילה מפסיקים, יכול ליפול מאוד. לכן פרשת נשוא, אחרי שבועות תמיד פרשת נשוא, פרשת נשוא היא הפרשה הכי גדולה בתורה, 172 פסוקים יש בה. זה 8 פעמים א' ב', 22 אותיות א' ב', פנים, גם בבא בתרא, זה 176 בקוף עין וב, 176, וגם הפרק תהילים קוף יוטט, קוף עין וב, פסוקים יש, כל זה בא לומר לנו שצריך 8 פעמים להתאמץ גם שלא כדרך הטבע. חז"ל אומרים על תלמידי חכמים שהם חלשים גופנית, שימו אל האישים, שתלמידי חכמים חלשים כנשים ועושים גבורה כאנשים, זאת אומרת מעל הטבע. והקדוש ברוך הוא גם נותן את הכוח לעשות את זה. זאת אומרת, הנושא הזה של מגילת רות מלמד אותנו את שלושה דברים חשובים מאוד שצריכים לדעת אותם כדי לזכות לתורה, וזה מצטרף לסדר ההכנות שאנחנו עושים בחג השבועות. זה מלמד אותנו חשיבות החסד, שזה אמצעי ללמוד תורה, כל מי שאוהב את הזולת, אכפת לו מהזולת, נושא בעול עם הזולת, זה עניין גדול לתורה, מוכן לסבול, להקריב את עצמו עליה, וגם כוח הקבלה, שקבלת התורה, שאדם מקבל לעצמו לקבל ללמוד תורה. חז"ל הרי אומרים, מחשבה מועלת בדברי תורה. כשאדם אומר תוכניות, כל מיני תוכניות, אני אעשה, אז הקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם שמה שהוא חולם ועושה זה כלום, אבל אם לשם שמיים אז הוא מצליח. אבל קבלת תורה, שאדם מקבל על עצמו, זאת אומרת, יש לו את זה כבר, אז זה כבר ודאי שהוא יכול להצליח, ולהפך. אם אדם מקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות, עול דרך ארץ, הוא יכול להגיע להרבה יותר ממה שהוא היה חושב, ממה שהוא מסוגל גם כן. אם הוא מקבל בקבלה נחושה, מה שהגמרא אומרת, מחשבה מועלת, אם זה רק מחשבה, שזה לא קבלה מוצקת, אבל אם יש קבלה, כמו שכאן אנחנו רואים אצל רות, שהתגיירה באמת, הפכה להיות אימה של מלכות, זהו נושא חשוב.